בוקר טוב, חברים יקרים ואהובים, אמונה בדקה שלוקח בדרך כלל 4 דקות, ליום שלב, שענה ורגוע. רבי יורם ויגזר הצדיק, איך פה, אתה לא יודע לא לידי? השם ישמח אותך, שמחה גדולה. מורה ורבותיי, היום אנחנו רוצים שוב פעם להבין שהכל זה בהשגחתו ובשליטתו של בורא עולם. זה דבר שאנחנו יודעים אותו, אבל אנחנו לא מספיקים מחדירים אותו לגוף שלנו, כי אם אנחנו נחדיר אותו חזק מאוד לגוף שלנו, לעולם לא נערר אחרי מידותיו של בורא עולם. וישאל השואל, איך אתה אומר שאני מערר אחר מידותיו של בורא עולם? אני בא להתפלל תפילת שחרית, אני שם תפילין על הראש, רבי עדן היקר, הולך באמונה עם בורא עולם, נותן מעשרות, אני מערר על בורא עולם? התשובה היא לצערי הרב כן. למה? כי אם יש לך שנייה אחת של צער, שנייה אחת של עוגמת נפש, שנייה אחת של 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 בעסה, זה אומר אחי היקר ששכחת שאתה לא מנהל את העולם. ורק בורא עולם מנהל את העולם. שכחת מזה, רגע. שכחת שבורא עולם אוהב אותך. זה האמת. אין פה משהו אחר. כי אם אתה יודע שזה 100% שזה הכל זה בורא עולם, וזה לטובה, אתה תהיה שמח. היה זה אחד שכתב, שידע, התחיל להיות סופר. יש אנשים שלא מתאים להיות סופרים. אתה הלך, תהיה אברך, תלמד תורה בכולל. אם אתה רוצה לכתוב משהו, ספר תורה, תכתוב בכתב אשתך, בכתב אהבה. I love you, תן השוקולד כיף כיף, ותשחרר. אל תהיה סופר. למה? הוא לא, אין לו את זה בידיים. יש כאלה שאין להם את זה. אבל הוא התעקש. התחיל לכתוב, כותב, כותב. ו... אמר לכתוב בשביל ההתחלה, מתחילים קודם כל לכתוב מגילת אסתר. למה? כי זה הכי קל בהלכות, אתה יודע, אין שם סדרה, אין שם שום דבר, אתה יכול לכתוב כמה שבא לך, איך שבא לך, מההתחלה לסוף. אז מה הם עושים סופרים? מתחילים, קודם כל, פרק ח' או פרק ז', מהאמצע ככה, או פרק ו', שם זה כתב חתומי מצרים, ואז עוברים להתחלה. כשכבר הכתב שלו כבר נהיה יותר טוב, יותר משודרג, אז הוא כותב, היה בימי אחשוורוש. ואז ההוא שפתח את המגילה, וואו, מגילה יפה, הוא מגיע לפרק ז', הוא אומר, איזה תאמין לי, הסופר הזה, אני אתפור אותו. אתה יודע, כשהוא אומר, המן, הוא חושב על הסופר. קיצור, הקשיבו טוב, הסופר הזה, מורה ורבותיי, מסכן, לא היה לו, לא היה מוכשר. איך שומרים, הוא לא היה הקולמוס הכי חד בקלמר. לא קולט, לא פולט, דפוק קומפלט, אמן כן ירצון. השם ירחם. רבי יצחק, אתה אל תדרדר אותי, שתהיה בריא. אתה רואה שלמדתי היום כבר גם ככה גמור. אז עכשיו, אתה שומע, רבי פיני, תקשיב. מה שקרה, הוא מנסה למכור, עכשיו, הוואי בימי החשברו שלו, גם על הפנים. חרבו דרבו, כל עוד בשורה אחרת. אז מה עשה? אבא שלו ראה שככה זה לא עובד לו, אומר, תגיד לי, וואה, איזה מגילה יפה, כמה אתה מוכר אותה? אמרו לו, אבא, את האמת, בחוץ אני שם אותה 5,000 בשבילך 2,500. עכשיו, זה שווה 500 דולר, שקל. אמר, כך, 4,000 אני קונה אותך ממך. לקח לו את המגילה. ואז הוא הולך לאיזה סוחר אחד. אמר, תקשיב, כל מחיר שתמכור, טוב לי. להציל את הילד, אתה יודע, שיהיה לו ביטחון עצמי. ואז הלך מחר עוד בשוק. אנשים פותחים, לא מוצאים לי, תביא לי מגילה אחרת. רבי אמור, אדמור, תקשיב טוב. פתאום בא איזה אחד עשיר, אמר, תגיד לי, מהו, מה זה המגילה הזאת? אני רוצה אותה. הוא אמר לו, כמה אתה משלם עליה? אמר לו, 5,000 שקל. הוא שם עליה סכום. תסביר לי, אבל למה אתה לוקח אותה? יש פה מגילות הרבה יותר מודר, הרבה יותר יפות. הוא אומר, אלה, זה נראה כמו דפוס, זה לא נראה שמישהו כתב את זה. אגב, הגיע לרב יגאל, שיהיה בריא, ראיתי מישהו שהביא לו מלא פתאום הכתורת. לקחנו 2, סופר, סופר יענו, אומר, אני כתבתי הכל. תקשיב טוב, לאו, לקחנו שתי מגילות, שתי בכתורת, אתה רואה ששתיהם דומים אחד לשני בדיוק. פה יש פגימה, גם פה יש. יענו, הוא צילם אותם, לקח קלף, וצילם על הקלף את הזה. אסור, מה זה, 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 זה הונאה, אם אתה אומר את זה, אין בעיה, זה לא תפילין. בתפילין זה אסור. פתאום הכתורת זה לא חובה. לא, זה לא, זה לא, זה לא בקולמוס. שם את זה בהדפסה מיוחדת, ועשה ליין של איזה 30-40, ומוכר את זה בתור כאילו כתב את זה. זה גנב בן גנב, כל המשפחה שלו גנבים. השם ירחם.
בקיצור, הוא אומר, זה המגילה הזאת של הבחור הזה, כל אות שונה מהחברה שלה. לא כמו דפוס, אתה יודע, יש כאלה סופרים, הוא אומר, וואה, זה כמו דפוס, זה מחמאה. הוא אומר, זה כל אות שונה מהחברה, את זה אני רוצה. פתאום אתה רואה שנגד כל ההיגיון, בן אדם בא וקנה מגילה הכי פשוטה, שאין סיכוי שהיא תימחר, והכי יקר. סיפור אמיתי אגב, זה לא המצאה. סיפר את זה רבי מלך בידרמן, אמיתי. לכן, תדעו לכם, לא הפרנסה, לא ההשתדלות זאת הפרנסה, לא הכישרון שלך, לא החוכמה שלך, לא אתה יודע, יש לך מוח אנליטי, לא, זה לא זה. זה רק בורא עולם, משתבח ותעלה שמו. הנה, אני הייתי פה, ביקשתי פה איזה אחד מהמפעלים פה, שיתן לי פה דלת במחסן. הייתי בטוח שהוא תוך שנייה יעשה את זה, למה? חבר, אנחנו אוהבים, חברים טובים. פתאום אני שומע שהוא בחולון, נסע לחולון, עשה שם עבודה לאיזה מישהו שבכלל לא מכיר אותו. זה לא זה שאתה חבר שלו. יהי רצון שנזכה, להיות שמחים ואושרים, בוטחים בהשם ביטחון אמיתי, וכן יהי רצון לומר אמן.